טוב. רואי בעלי, אתה בא על המשיבה בעצם שהיום התנדבת. נכון. למה התנדבת? אני בא על המשיבות, באתי היום לעשות חומרים לגן ילדים? לגן ילדים. מי ביקש ממך לקרום? לסלמן ובויאב. חביב. ומה קרה שפתאום יש לך כאילו רצון לבוא ולקרום? בשביל הילדים שלנו, מה? זה הכפר שלנו. באתי לתרום, רצינו להיכנס דרך בית ספר, המנהל בית ספר לא נתן לנו אישור, ואז בגלל זה אנחנו עובדים כמו עבודה לפני 50 שנה. שם העסק וואים משיבות בטון. תודה רבה להם שלא נתנו לנו, ואז אנחנו עובדים בידיים, קצת עושים כושר. המשיבה 42 מטר, חסר לנו עוד איזה 15 מטר, אנחנו סוחבים את זה בידיים. זה יד מחמדי, אתה בעל מקצוע. נכון. מה קורה היום? אני בעל מקצוע, עבדתי כל החיים עצמאי. היום אני נמצא בגינון, אני עובד במחלקת גינון, ואמרו לי שיש פה איזה עבודה, איזה רצפה, אבל רצפה ענקית. העניין הוא פשוט מאוד, העניין הוא שהמשיבה לא הגיעה, לא הגיעה עד המטרה. ואנחנו עם העובדים, כולם מתלוננים. זה סוחבים אותו 15-20 מטר, וזה לא יכול להיות היום בעידן הזה שיש משיבות ויש כל זה. רק בגלל שמנהל בית ספר מסרב להכניס אותנו מהשער, והכל אלברף, מה קורה פה? מה אנשים פה מתאטרים, למה יש מצב כלכלי, אז מצב כלכלי על כולם. גם אנחנו לא קיבלנו משכורות 3-4 חודשים, מה אנחנו נבטל פה את העבודה של הילדים שלנו, של הגנים? בא יש לי חבר מועצפיה פה, בעל משיבות, הוא תורם את המשיבה 700-800 שקל, תובנו של עולם. מי אנחנו בכלל לידו? אנחנו אפס, צריך להתבייש. זמן בה שאתה בעצם, אתה וחביב מתחזיקים את הגנים, היום אתם עושים עבודה ממש נפלאה לילדים. כן. אז מהביטון הכל זה הכל בהתנדבות או מה? הכל בהתנדבות, את האמת יש הרבה אנשים, אנחנו מודים להם, כמו והיב, כמו המפעל הביטון למעלה אצל כרמי חלבי, תרם לנו. העניין אנחנו נמצאים היום בבעיה. אם אנחנו צריכים להכניס משיבה קטנה לתוך הבית ספר של כביש 3 מטר, זה בעיה בשבילהם. אבל אנחנו, לעבוד בידיים כמו חמורים זה לא בעיה. נדאג שכל האנשים יתרמו לנו, כמו יש בו איזה שייך תרם לנו עכשיו כל מיני דברים בשביל לסיים את העבודה בשביל הילדים שלנו. אני רק מבקש שלהגיע למצב כזה שאין פה, זה הילדים שלנו, וזה מוסתקבלנו היום, זה מוסתקבלנו. אני וחביב מתחזקים את הגנים מזה שארבעה שנים. אתה ראית מול עיניך מה עשינו אצל לשרק פה, גן הישרק, ואנחנו הבאנו תרומות לכאן בשביל הילדים שלנו. אם המנהל פה לא רוצה לעזור לנו ולתרום לנו לילדים שלנו, אז חבל על הזמן, זה מה שיש לי להגיד. עדי בשה, יושב ראש ועד יישובי, למה אתה מגיע היום לגן, ליציקה, לעזור להם? לא, יש לנו לעזור להם, לעודד אותם, זה אחד. להגיד להם כל הכבוד, ולבדוק למה לא נתנו למשיבה להיכנס פנימה. אני בודק? אני בודק כרגע. עבודה נהדרת, חבל הזמן. והחברה האלה שמתנדבים, המשיבות? החברה האלה מגיע להם כל הכבוד וכל הערכה, ולחברה של העירייה אנחנו לא מרפים על מנת שיתנו להם את המשכורות בזמן ויוכלו לצאת לחג אל קורבן כמו שצריך. מה זה, אתה מתמודד לבחירות ואתה מדבר פוליטיקה? חס וחלילה, כשאני מתמודד לבחירות אני שם את המפתחות על השולחן ואני עובר לפוליטיקה. בינתיים אני עדיין בכובע של החינוך. המחנכת רמזיה כמאל, את רוצה להגיד לעובדים האלה משהו? באמת כל הכבוד לעובדים האלה שהם דאגו לכל דבר בחצר שלי בגן בוסטן אדוואלי. הם דאגו לכל מה שצריך, חיפשו משיבה, חיפשו בטון, חיפשו עובדים וחיפשו את הכל. אני לא התערבתי בעבודה שלהם, הם עשו את הכל. כל הכבוד לעובדים האלה. עכשיו לתורמים, יש את הביטון שהוא דבר? נכון. למשיבות ווליד תודה רבה על התרומה שלו, וגם לבטון כרמל חלבי שאני רוצה להגיד לו גם כן תודה על התרומה שלו. תודה רבה לך. תודה.